אלוהים שבשמיים, שמע את תפילתנו. רוצים לצאת ממצרים אל ארץ אבותינו, מחכים שיגיע האחד שאותנו יושיע, האחד שאותנו יושיע. אני מבין שממש היה קשה לבני ישראל במצרים. זה לא קל להיות עבדים. סליחה, אדוני. למה אתם ממשיכים להיות עבדים? למה אתם לא עוזבים את מצרים? הם שולטים בנו. אנחנו צריכים מישהו שינהיג אותנו. אם לא נספיק לסיים את הכל בזמן, הם יפילו עלינו עוד ועוד גזרות. אלוהים שבשמיים, שמע את תפילתנו. רוצים לצאת ממצרים אל ארץ אבותינו, מחכים שיגיע.